סיפור לשעתיים. אני מושך אליי, מושך את השפתיים, נותן לך אהבה, את לא רואה אותי בינתיים. פתחו עלינו עין, את לא מבין עדיין. אם בא לך אהבה או סתם סיפור לשעתיים. אני מושך אליי, את נמשכת לגברים שלא נותנים לך את תשומת לב. לא לימדו אותך שלב צריך את הזמן כדי להתקרב. מאלף תסביכים את בנית לך קטלוג, לא מבינה כבר את עצמך, אולי תחליפי פסיכולוג. מה קרה שאת חוזרת? יש לך אגו מסוכן, את לא יודע